ברכת השם עליכם בכפל כפליים, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות זכות אליהו הנביא מלאך הברית, תגן בעדנו ובעדכם, ובעד כל בית ישראל לכל הישועות ברוח ובגשם אמן כן יהי רצון. כידוע, שאחד מהעבודות הרוחניות בימים האלה של ימי ספירת העומר, זה למעשה עבודה רוחנית כל השנה כולה. אבל אחד מהעבודות הרוחניות שאליה כל אדם צריך לדעת לשאוף ולהגיע, זו מדרגת הפרגון. דהיינו, הארת פנים, המילה הטובה וההסתכלות על הפן החיובי של כל אחד ואחד. למושג הזה, פרגון, מצינו לו מקור בסדרי הלימוד. אדם מתחתן, יש מקום לפרגון. אדם מוכר את החמץ, יש מקום לפרגון. כל עשייה שאדם עושה, הוא עושה אותה בדרך של פרגון. פירושו של דבר. יש מושגים בהלכה שקוראים להם קניינים. מה זה קניין? אדם מתחייב בכתובה, יש לו 10 תנאים. מה הרב אומר לו? תעשה קניין. איזה קניין הוא עושה? אז ראיתם, יש קניין. שמה עושה החתן? בשעה שהוא אומר, אני מתחייב על כל מה שכתוב בשטר כתובה, הוא מגביה את הקניין למעלה. זה נקרא קניין הגבעה. יש קניין סודר, יש קניין חזקה, ויש קניין משיכה. קניין חזקה, אתה רוצה שהבן שלך יבוא לשיעור, נכון? אתה רוצה שהבן שלך יתחזק בתורה ויראת שמיים? אתה אומר, אני אקח אותו בכוח. אמנם, בתוצאה, הוא הגיע לפה, אבל זה לא הכי מומלץ. אתם יודעים טוב מאוד שבחזקה זה לא טוב. אתה רוצה לחנך את הבית שלך, אתה אומר, אני אחנך את הבית, אבל אני אפיל את החיטה ואת הפחד שלי על בני הבית שלי. כן? זה נקרא קניין חזקה. יש קניין משיכה. מה זה קניין משיכה? פירושו של דבר, שאני מושך אותך בכוח. לא, תבוא עכשיו. לא, אבא, אני רוצה ללכת לצחק. תופס אותו ביד ואומר לו, אתה עכשיו מגיע לפה, לא יעזור לך שום דבר. אמנם, תכלס, בשורה התחתונה, הבאת אותו לפה. אבל הבאת אותו לפה בקניין משיכה. הבאת אותו בקניין חזקה. גם בחינוך בין הבעל לבין האישה, הכל בחזקה, כן? לא פעם אני שומע מאנשים שאומרות, בעלי קונה, מביא, אבל הוא אדם קשה. כן? היינו במילים אחרות, הוא מתעסק בחזקה. זה שלילי, זה לא חיובי. לדעת כולם, גם בהלכה שתדעו לכם, גם בהלכה, קניין הגבעה הוא הקניין הכי מוצלח. קניין הגבעה הוא הקניין הכי מוצלח. תן לכם דוגמה, מה זה גדר של קניינים. לפעמים אתה עומד בחוץ ומדבר עם איזה מישהו, פתאום מישהו צועק מאחורה 200 שקל על הרצפה. כל הזמן שהוא רואה את זה מרחוק, זה עדיין לא שייך לו. ברגע שאתה נגעת בשטר של ה-200 שקל האלה והגבעת אותם, מבחינה הלכתית ידך על העליונה. זה נקרא קניין הגבעה. לא התאמצת, לא רפת, לא התווכחת, לא שום דבר. סך הכל מה עשית? הגבעת את זה. קניין הגבעה זה הדבר הטוב. מה זה קניין הגבעה? הבן שלך לא רוצה לבוא להתפלל. מה אתה עושה? צד אחד אתה יכול לאיים עליו בקניין חזקה. מצד שני, אתה יכול לעשות קניין משיכה. אבל זה לא הכי טוב. אז הוא יבוא היום, מחר הוא לא יבוא. אבל אם אתה בא לבן ואתה אומר לו, בני היקר, איזה תפארת אתה, יש לך בחשמו לעד, איזה פרח, אתה מגביע אותו, כן? אתה מרומם אותו, אתה מאדר אותו, אתה מקלס אותו. אבא נותן לי חשק לבוא לבית השם. ההגבעה הזאת היא הפרגון. בהשוואה למה אתם שואלים היום, מה זה נקרא פרגון? תגביה את הבן אדם. אתה יכול לעשות מהשפפה הכי פחותה בעולם, אתה יכול לעשות ממנו מלך. הרי מה הסיבה שבעצם אדם הופך להיות קשור לאמא שלו? חוץ מזה שאמא שלו הביאה אותו לעולם והכל. אבל מה הסיבה שהוא הופך להיות, מה הסיבה שבעצם האדם נקשר לאמא שלו? כי לאמא יש מתכון שהקדוש ברוך הוא הטביע בה ממות יהושע בן נון, ומששת ימי המעשה, והתוואה היא, הפרגון, ההגבה, הכפרה עליך, אין כמוך בעולם. אנחנו אומרים בערבית, כלכנפושן אמורזל, כן? כל דבנה, כל יתוש אצל אמא שלו הוא הפרח של העולם. ככה היא.
האם יש לה כוח להפוך מהיתוש, להפוך אותך למלך העולם? למה? בגלל המילה שלה הטובה. מה קוראים למילה הטובה הזאת? קוראים לזה הגבה, קניין הגבה. סך הכל האמא מגביה אותך. האדם שאמא שלו נפטרה מן העולם, למה הוא מרגיש אפל ונחות? למה מרגיש אפל ונחות? כי עד עכשיו מי שהגביה אותך, ומי שרומם אותך, זה אמא. עכשיו היא לא נמצאת פה כרגע. אז צריך לחפש מישהו אחר שימלא את התפקיד של ההגבהה הזאת שחסרה. אז קניין משיכה, הרוב מתעסקים בקניין משיכה. העולם התחתון, קניין חזקה, כן? אבל אנחנו משתדלים כל החיים שלנו ללכת בקניין הנפלא שקוראים לו הפרגון. הפרגון הוא קניין הגבוה. תגביע את הבן אדם, תן לו מילה טובה, תרומם אותו. אנחנו מזכירים את זה בתפילה בחגים. אשר בחר בנו מכולם ורוממנו, מה זה ורוממנו? זה קניין הגבה. קדוש ברוך הוא מגביע אותנו, קדוש ברוך הוא מרומם אותנו. מה העבודה שלכם? זוג שלא חי בשלום, תדעו לכם, זוג שלא חי בשלום, השורה התחתונה. זה בגלל שהבעל לא יודע לפרגן לאשתו, נקודה. ברגע שהבעל ייקח את אשתו ויעשה ממנה רק על ידי מילים ומשפטים טובים, היא תעשה אותו ליד הקדוש ברוך הוא, או על כיסא רם וניסה. מדוע? כי המילה הטובה כובשת את האישה. המילה הטובה כובשת את כל העולם. המילה הטובה יכולה לקרב את האדם הכי רחוק מתורה ויראת שם. אין מה לעשות. זה הנוסחה, זה התפקיד. לזה קוראים קניין הגבה. ימי ספירת העומר, המכשלה בהם, החיסרון בהם, אחד מסיבות האבלות שבהם, שהיה חסר את המושג הזה שקוראים לו קניין הגבה. היה חסר את המושג הזה שקוראים לו הפרגון, כן? הפרגון הוא הדבר שהיה חסר. בן אדם לפעמים יכול לשמוע לעשות איזה מעשה הכי טוב, ובסופו של דבר הוא יודע שהוא עשה את הכי טוב, ויבוא אדם מהצד ויחפש בדיוק את הנקודה הלא טוב. זה קוראים לזה צרות עין. להבדיל, האדם יכול לעשות את הכי לא טוב, ויבוא אחד מהצד ויחפש את מה הכי טוב שבדבר. זה קוראים לב טוב. ההבדלים זה צרות עין ולב טוב. על זה אומר שלמה המלך במשלי פרק י' ז', כן? טוב פת חרבה ושלווה בא מבית מלא זבחי ריב ומריבה. מה זה פת חרבה? למה אתם דורכים היום? אתם עובדים קשה. אחרי שאתם עובדים, זה לא מספיק. אהבת הנשמה שלכם יצאה, כן? בסוף הולכים לעשות קניות. עושים קניות, עזבו את כל התור נשמע בארצנו, עזבו את כל האנשים שיש, הופכים את כל העולמות להביא לבית את הכי טוב. ואיך שאתה נכנס לבית, עם כל הקניות, אתה פתאום שומע צעקות, צרחות. אתה אומר, ריבונו של עולם, אני עובד קשה, עמל קשה. מתייגע, הולך, לא עושה קניות, מביא את הקניות הכי טובות. אם הייתי יכול להכניס גם את כל העושר עד לבית, הייתי מכניס אותו. אבל תשמע, אין לי חשק לבוא לבית, אין לי שלווה, אין לי שקט. רק מדרבן, זה צועק, זה רב, זה זורק על השני את הכוס, שם ישמור ויציר, חמנה לצם. אתה אומר, ריבונו שלום, אני הולך מביא את הלחם הכי טרי שבעולם, ואין שקט בבית. שלמה המלך אומר, בני היה ככה, חביבי, רק תוך קשה. טוב, פת חרבה. מה זה פת חרבה? פת יבשה. לחם יבש. היום אם אין לחם טרי, עכשיו, לא טרי של הבוקר. עכשיו מהמאפייה, כן? התפנקו עליך שלא ירצו לאכול. שלמה המלך אומר, אין בעיה. תביא לבית פת חרבה. פת כפואה, שאי אפשר לאכול אותה. אבל אתה יודע מה? יש שקט. קרוב קצת עם מיונז. קצת לפלפלה, אבל ברוך השם, אוכלים את זה בשמחה, בחדווה, בשקט. מה בן אדם רוצה? להגיע לבית גם בלילה לישון, להניח את הראש שלו על הקרית, אבל לפחות ברוך השם, הוא ישן בשקט. יש אנשים, יש להם כל טוב שבעולם. לא רק שיש להם און ועושר וממון, יש להם חומות מאחרי הבית. יש להם, קיימים מה שאומר שלמה המלך, הוא פורץ גדר, ישכן ונחש, יש להם גדרות. יש להם נחשים, יש להם שומרים, וכשהם הולכים לישון, גם קריאת שמע על המיטה לא יעזור להם, מהפחד שמה לא יקום בבוקר. אתם מבינים? ומצד שני אומר שלמה המלך, חביבי, טוב פת חרבה, פת חרבה,
פת יבשה, פת מקרשה, כן? פת שאם אין לך שיניים תותבות או שתלים, אתה לא יכול לאכול אותה. אבל יש מילה אחת, ושלווה. ושלווה בה, כן? יום אחד לקחו אותי לרחובות, לאיזה מקום גמילה של אנשים שצריכים להיגמל. ואז אמרתי שם דברי תורה, כי אני מכיר את מי שמחזיק אותם. אמרתי שם דברי תורה, ובסוף, דיברתי על נחת והדברים, בסוף אומר לי בעל האכסניה, אומר לי, הרב, אתה יודע, פה המצאנו תפילה, חיברנו תפילה. שאלתי אותו של מי, של הגאונים, של השאילתות, של רב אחי גאון, של מי התפילה? אמר לי, לא, הרב, קוראים לזה תפילת השלווה. תפילת השלווה? מי כתב את זה? הפירים מגדים, החיי האדם? לא, זה תפילה, לא יודע, אלי, משהו שתן לי בי את הכוח, וקוראים לזה תפילת השלווה. תראו, אמנם בשולחן העורך זה לא כתוב, כן? אבל במשלה זה כתוב. מה? כשתור מה המלך, מה הוא אומר? אני צריך סך הכל שתתן לי פת חרבה, אבל, ושלווה בה, זה תפילת השלווה. מה אתה מחפש בחיים שלו? מחפש שלווה. לפעמים אלינו אומר, עזוב אותי, לא רוצה להגיע לשם, רק שאני לא אשמע את הדברים לא טובים. אחמד הליצלן, מוריי ורבותיי התיאורים. הדבר הגדול ביותר, אם ספר משלה כולו אבנים טובות ומרגליות, הרי שהמיליון הגדול זה הפת חרבה ושלווה. כמה אנשים אנחנו מכירים שלא חסר להם כל טוב שבעולם, אבל אין להם שלווה, אין להם שקט. ושתדעו לכם, אחד מהמתכונים הנפלאים שמביאים לבית את השלווה, זה קניין אגבה, זה האגבה, וכל הכבוד, אפילו שלא הכל אפילו שלא הכל מושלם. אבל תיקח את הדבר הפעוט, כן? הקטן, ברוך השם, תגביה אותו כל הכבוד, איך אתם תורכים, איך אתם עמלים, איך אתם כל הזמן מסדרים את הבית. ממש אני נהנה בזכותכם, אני לא צריך להביא עוזרת לבית, לא צריך להביא שום דבר, שום מנקה, שום כלום. זה המושג הזה, קוראים לו קניין אגבה. ברגע, הרי מה, לצערי הרב, למה לפעמים אישה, לצערנו ולדעבוננו, נכשלת במכשלות קשות? למה היא מגיעה למצב שהיא רואה בשדות זרים? מה הסיבה? מה הסיבה? פתאום היא יכולה לשתות כוס קפה עם אחד מהאנשים שעובדים איתה במשרד, וסך הכל מה הוא יעשה, אתם יודעים? הוא יגיד לה קומפלמנט. והקומפלמנט הזה יכבוש את ליבה, גמרנו. היא אומרת, בבית אין לי את זה, בחוץ יש לי את זה, אז זה הסיבות. אז זה נאמר, דעת נשים קלה וכללה, כן? למה קלה? אומנם זה קלה, אבל למה היא קלה? מסיבה אחת, כי בעצם את המילה הטובה הזאת, ולמילה הטובה הזאת היא, קוראים כעניין הגבוה, אנחנו נמצאים היום בעידן של הפלאפונים. האדם יכול לשלוח אס-אמס לאשתו, אשתי היקרה, אשריך, אשר חלקך, טובה מילה יפה, מילה שמורממת אותה. אני לא יכול עכשיו לדבר, אבל תזכרי על הטוב, עכשיו הזכרתי אותך, ועוד כהנה וכהנה. ההגבוהה הזאת היא המביאה את השלווה בתוך הבית. זה כל מה שאנחנו מחפשים, זה מה שאדם צריך לחפש. לצערנו הרב, לצערנו הרב, אנשים היום מתמוטטים, בגלל שאין להם שלווה. בדורות הקודמים יותר, עד היום ברוך השם יש הרבה אנשים שגרים במושבים ועוד כהנה, בני 90, בני 100 שנה, אנשים בריאים, מסכנים, חיים בשלווה ברוך השם, מה יש להם? אין להם שום בעיה, הנה הוא שותה ערק, הנה הוא מעשן, אין לו קולסטרול, אין לו בעיות, אין לו כלום. זה לא בגלל האלכוהול, או בגלל השומנים בבשר, לא, בגלל שפשוט מאוד, כשאדם יש לו שלווה, שום מחלה בעולם לא יכולה להשפיע עליו. כשאדם אין לו שלווה, ואין לו מה שנקרא שקט נפשי, מפה כל המכאובים והצרות מתחילים עליו. את חפשו ימינה ושמאלה, יש לנו את שלמה המלך, שפתח לנו כביש 6, את כל הנתיבים שבעולם. וזה אני אומר לכם רבותיי, זה הימים האלה של ימי ספירת העומר, ומהימים האלה תשליחו אותם לגבי כל השנה כולה, גם בהלכה. כשאתה רוצה לדון בדיני ממונות, ויש לך קניין הגבוהה, קניין משיכה, קניין חזקה, גם בהלכה קניין הכי חזק הוא קניין הגבוהה. אז גם בראייה המוסרית, אומנם קניין חזקה הוא דבר נפלא, אבל הוא שלילי. קניין משיכה הוא טוב, אבל הוא שלילי. למה? כי פרה נקנית במשיכה. פרה יכולים לקנות במשיכה. אבל קניין הגבוהה, על יבדה כולי אלמה. לשיטת כולם, אתה יכול לקרב את האדם הכי רחוק מתורה, על ידי הגבה. את הצדיק הכי גדול, על ידי הגבה. את האדם הכי חמר,
תגביע אותו, רק זה, זה לא רק את המילה הטובה באוזן שלו, קנית אותו, כבשת אותו, אתה יכול לשחק איתו כמו שלט, תעלה, תוריד, ימינה, שמאלה, תגיד לו תשב, תשב, תשקע, אין שום בעיה, למה? יש לך את המתכון ואת הנוסחה הזאת. רבותיי, חזקו ויאמץ עליכם, תשתמשו עם זה בהגבהה הנפלאה הזאת, ותברכו ותתברכו באלף המגן. ברוך ה' לעולם. אמן.